אני ירדן אטיאס, בן 24, בוגר קורס SDR בג'ולט. בגדול עבדתי בכמה חברות ביטוח, AIG, וובי, RL. מה שהייתי עושה שם זה בעיקר מכירות. היום אני עובד בחברת סייריברו, שזו חברת סייבר. הקורס גרם לי להבין שהעולם הזה הרבה יותר פתוח ממה שחשבתי, ופשוט כל אחד יכול להיכנס אליו, רק צריך להשקיע טיפה. הדבר שלפי דעתי הכי חשוב בהייטק זה תחושת החופש שנותנים לך, חופש פעולה. זה היה הרבה יותר טוב ממה שחשבתי שזה הולך להיות. זה היה, מה נגיד ככה, אספרסו בלי הפסקה.